אנחנו רוצים צדיקים לומר דבר מעומק הלב. אנחנו גרים פה במרוקו, במלכות של חסד, מלכות של המלך, הקדוש ברוך הוא יאריך ימיו בטוב ושנותיו הנעימים, שכל כולו רחמים וחסד. וכל יהודי בעולם, ובעיקר יהודים שהם יוצאי מרוקו, שזה כמעט 1.5 מיליון יהודים יוצאי מרוקו, שזה כמעט 10 או 13% מכל העולם היהודי, זה יהודים יוצאי מרוקו שיש להם זיקה למרוקו. מרוקו הייתה המקום הבטוח בעולם ב2000 שנים האחרונות לעם ישראל. עכשיו יש זמן לא פשוט במרוקו, יש בסהרה חבורה של פרחחים, הפוליסריו, שעומדים בזמן שיש קורונה, בזמן שיש זמנים קשים בעולם, וכל